מלכודת חשופיות ירוקה. המלכודת הזו מיועדת לשימוש חיצוני בלבד. המלכודת באה בצורה של תבנית עם מכסה. אפשר לראות שהמכסה יושב על המלכודת עצמה, ויש רווח בין התחתית למכסה. עכשיו זה מיועד לתפוס אך ורק את החשופיות, כך שברגע ששמים את הפיתיון, אף חיה אחרת לא יכולה להיכנס פנימה או לאכול מהפיתיון. עכשיו נדגים לכם את המלכודת, איך שמים אותה באדמה. הנה יש פה מלכודת שכבר הכנסנו לתוך האדמה. אפשר לראות שהמלכודת היא בתוך האדמה, בדיוק באותו קו כמו האדמה. היא חייבת להיות שטוחה באותו קו של האדמה. ברגע שאתם שמתם אותה בפנים, אפשר להכניס את הפיתיון. חשופיות אוהבים בירה שחורה, מכניסים את הפיתיון ושמים את המכסה. כמו שניתן לראות, יש רווח בין האדמה, המלכודת והמכסה. ברגע שהמלכודת מלאה בחשופיות, אפשר להוציא את המלכודת מהאדמה, לזרוק את החשופיות לפח ולהחזיר שוב את המלכודת, להשתמש שוב.